את משלוח המנות שלי השנה החלטתי לאתר בפירות שביעית. האם יש בכך בעיה הלכתית כלשהי? מה יותר נהדר מלקיים מצווה בפירות שביעית? טוב, האמת שהסיפור קצת יותר מורכב. התורה קבעה בפסוק אחד את השימושים שלשמם נועדו פירות השביעית. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. פירות השביעית ניתנו למטרת אכילה. מכאן למדו חכמים שאסור לעשות בפירות השביעית שימוש שהוא התחייב לעשות ממילא. לדוגמה, מי שהתחייב לתת קידוש לבית הכנסת אינו יכול לתת את חובו בפירות שביעית. הדבר נכון אפילו לשימושים קדושים. לדוגמה, המשנה אוסרת להביא קורבנות שונים מפירות שביעית. חלק מהפוסקים למדו מכאן שאסור לקיים מצוות שהוא חייב בהן על ידי פירות שביעית, מפני שבכך הוא כביכול פורע את חובו לריבונו של עולם באמצעותם. על כך יש מקשים שהרי במפורש התירו לקיים מצוות נטילת לולב על ידי אתרוג שקדוש בקדושת שביעית, או לקיים מצוות 4 כוסות ביין של שביעית. למרות קושייה זו, רבים אסרו למעשה לקיים מצוות משלוח מנות מפירות שביעית. לדעתם, יש להבדיל בין קיום מצווה בעצמו על ידי פירות שביעית, כמו אתרוג ו4 כוסות שמותר, ובין מצווה שמחייבת אותו לתת דבר מה למישהו אחר, כמו משלוח מנות. במקרה זה השימוש בפירות שביעית נחשב כפריעת חוב שאסורה. על פי ההלכה, ישנה חובה לתת רק משלוח מנות אחד, ולכן האיסור לקיים את המצווה בפירות שביעית חל רק על המשלוח הראשון. אך לאחר מכן יהיה אפשר להמשיך ולתת משלוחי מנות נוספים הכוללים פירות שביעית. אלא שבנקודה זו העירו הפוסקים הערה נוספת. כאשר אדם מקבל משלוח מנות מחברו, מקובל מאוד שהוא מחזיר לו משלוח מנות גם כן. פוסקים רבים התייחסו למציאות זו כאילו הוא חייב לו, ולכן אסרו על המקבל להחזיר משלוח מנות שיש בו פירות שביעית. לא כל הפוסקים הסכימו לכך. לדעת הגריש אלישיב למשל, הדבר לא נחשב לחוב ממשי, שהרי אדם איננו יכול לתבוע בבית דין את חברו על כך שהוא לא החזיר לו משלוח מנות, ולכן מותר לפורו על ידי פירות שביעית. אולם רוב הפוסקים הורו להימנע מכך למעשה. אם כן, קיום משלוח מנות בפירות שביעית מותר לכתחילה דווקא לאחר המשלוח הראשון, ודווקא כאשר איננו מחזיר את המשלוח בתמורה למשלוח מנות אחר שניתן לו קודם לכן. משום כך, על אף הרצון להפיץ את בשורת קדושת השביעית ולהעמידה על ראש שמחתנו, נראה שיש להימנע מלשלב במשלוחי המנות פירות שביעית, ולזכות בה בהזדמנות אחרת. הנוהגים כמקילים או נותנים משלוח מנות עם פירות שביעית באופנים המותרים לכל הדעות, יקפידו לסמן על המשלוח שמדובר בפירות שביעית, כדי שהמקבל ידע שעליו לשמור על קדושתם.